ברוך בואך למתקני קבוצת גאון. חברתנו עושה כמיטב יכולתה על מנת שתהנה מביקורך. לצורך כך נבקשך לפעול לפי עיקרי הוראות הבטיחות והביטחון המפורטים בסרטון זה. חל איסור לשהות בשטחי המתקנים והמחלקות לבדך. כניסתך מותנית בליווי נציג החברה בלבד. הכניסה לכל מקום שאינו יעד הביקור אסורה בהחלט ועלולה להוות סיכון עבורך. הישמע להוראות המלווה והשילוט בשטחי העבודה. במידה ואינך נדרש לכניסה למבנה, שים לב לשלטי יציאת החירום ודרך המילוט וישאר צמוד למלווה. התמגנות והנחיות בטיחות. במידה ואינך נדרש לשהות באזור העבודה, יש להשתמש בציוד מגן אישי, הכולל נעלי בטיחות, קסדה, משקפי מגן וציוד נוסף בהתאם לדרישת שטח העבודה. אוכל, שתייה ועישון מותרים אך ורק במקומות שהוגדרו לכך. אין לגעת בכל מערכת או רכיב טכני, כדוגמת ברזים, מפסקים, צנרות, קווים, מכונות וכדומה. אין לחסום גישה לדרכי מילוט, ארונות חשמל, עמדות כיבוי אש ו/או מערכות הזקה והצלת חיים. במקרה של הזקת חירום יש להישמע להוראות הקריזה והמלווה. אם נתקלת בסיכון או אירוע חריג, אנא דווח למלווה במיידי. הדלקת אש מכל סוג אסורה בהחלט. כל עבודה תלווה באישור כתוב ותדריך של ממונה הבטיחות. הכנסת כימיקלי מכל סוג שהוא אסורה בהחלט. יש לקבל אישור מראש ובהתאם להנחיות הבטיחות. שים לב, האזור מלא במכשולים. אל תיתן לטלפון הנייד להסיח את דעתך. אין לעבור בסמוך למלגזות או מסעיות הנמצאות בתנועה. הנחיות ביטחון. הכנסת נשק אסורה. אם ברשותך נשק, יש להצהיר על כך עם כניסתך למתקן. הכנסת אלכוהול או סמים אסורה בהחלט. חל איסור צילום והקלטה בשטח המתקן כולו. הנחיות תעבורה. בשטח המתקן חלים כלל חוקי התעבורה. יש לנהוג בזהירות מרבית ולשים לב לתנועת מלגזות, מסעיות וכלי תחבורה. אנו מאחלים לך ביקור מהנה ובטוח. חברת צינורות המזרח התיכון מקבוצת גאון.